היי לכולן, כאן טלי שפריר, מאמנת אישית ומנחת קבוצות בתחום התעסוקה ופיתוח הקריירה. אני עוזרת לנשים בגילי 20 עד 45 למצוא את הייעוד המקצועי הכי נכון, הכי מדויק להן, ולהזניק את הקריירה שלהן קדימה. היום אני רוצה לדבר איתכן על תהליכי שינוי ואיך אנחנו יכולות להימנע מהפחד או להפחית את הפחד שנכנס שם ולהפוך את תהליך השינוי למשהו נכון יותר, מדויק יותר, שמח יותר, כיפי, ליהנות מהתהליך. אז תישארו איתי אחרי הפתיח. אז איך אני בדיוק יכולה להפוך תהליך שינוי למשהו שהוא כיפי, שמח, ליהנות מהתהליך? אני מסתכלת אחורה ובודקת מה הדברים שככה עשיתי עד היום ומה ההצלחות שלי, ודרך זה אני בעצם מתדלקת את התהליך שלי והופכת אותו ליותר ויותר מדויק. להפוך תהליך שינוי למשהו שהוא כיפי זה תהליך בפני עצמו. ובשביל לעשות את זה צריך איזושהי הכנה. בעצם אנחנו צריכות איפשהו, בשביל שלא ייווצר מצב שהפחד הזה יתעורר ויציק לנו ויכניע אותנו, אנחנו צריכות לייצר איזושהי מערכת תמיכה. איך יוצרים את המערכת תמיכה הזו? על ידי חשיבה על ההצלחות שלי וחקירה של ההצלחות שלי, ומתוכם לעשות איזושהי עבודה שתכף אני אסביר מהי, ובעצם דרך זה להגיע למקומות שאני רוצה להגיע ולייצר את המערכת תמיכה הזו. אז מה נדרש מכם? לייצר רשימה של 20-30 סיפורי הצלחה, מקרים שבהם הצלחתם להציב לעצמכם מטרות, להציב יעדים ולהגיע אליהם, וככה אתן גאות במקומות האלה ולרשום אותן על הדף. אחרי שיש לי רשימה של 30 הצלחות כאלה, אני רוצה לבחור מתוכן 3 הצלחות, בסך הכל 3 הצלחות שהן הכי, הן ההיילייט שלי, הן הדברים שאני הכי גאה בהם. השלב השלישי הוא בעצם לקחת את 3 ההצלחות האלה, 3 סיפורי המקרה האלה, ההישגים שלי, ולפרט בתוכם מה האיכויות שלי שככה באו לידי ביטוי. להשתדל לא לחזור ב3 ההצלחות על אותן איכויות. המטרה היא שיהיו לכם בסופו של דבר רשימה של 30 כאלה. 30 יכולות, כישורים, תכונות, בסך הכל איכויות עד 45 איכויות שרלוונטיות ומתאימות ונכונות לכם. אז אוקיי, עכשיו הסתכלתי על העבר, מה קורה עם העתיד? המטרה היא באמת שזה תהיה איזושהי מערכת תמיכה שתחזיק אותי במקום הזה של השינוי, שתתדלק אותי, שתיתן לי את התמיכה. בשביל לייצר את המערכת הזו אני צריכה גם לשמר את ההצלחות האלה ולחדש ולשכלל אותן. איך אני עושה את זה? על ידי חשיבה ותרגול יומיומי. איך מתרגלים יום-יום? אני מנהלת איזושהי מחברת רישום, ואני כותבת לעצמי כל יום לפחות 2 איכויות חדשות, או 2 איכויות ששכללתי, שדייקתי, שחידדתי. למשל, אני יכולה להגיד שהיכולת שלי היום ליהנות מהדברים הקטנים באה לידי ביטוי. איך היכולת שלי ליהנות מהדברים הקטנים באה לידי ביטוי? על ידי זה שלמשל נסעתי בדרך לעבודה ושמעתי מוזיקה, ובדיוק שמעתי את השיר שאני הכי אוהבת ושמתי אותו בפול ווליום ורקדתי לי באוטו וצרחתי אותו, וזה ניקה אותי וזה עזר לי ביום הזה, וזה ככה נתן לי אנרגיות ובוסט כזה של אנרגיה ושמחה וכיף ליום העבודה, לשגרה שלי. בדרך לעבודה הגעתי ככה לאזור של הים והחלטתי שאני לכמה דקות קטנות עושה לי ככה את הסיבוב עובר דרך הים, ואז עצרתי ליד הים, פתחתי חלון ושאפתי את הים ואת הריח ואת האוויר הנקי הזה ואת כל הטוב שיש בים, ושוב הצלחתי ליהנות מהמקום הזה. זאת האיכות, או אלה האיכויות שבאו לידי ביטוי היום, למשל, אוקיי? אז בעצם ברגע שאני מנהלת איזושהי רשימה כזו ואני משכללת אותה ומתחזקת אותה, נוצר איזשהו מצב שיש לי ככה, אני כל הזמן תופחת לעצמי על השכם, וזה מצוין, תטפחו לעצמכם על השכם. אני כל הזמן נותנת לעצמי את הפידבק, אני כל הזמן מעודדת את עצמי, מתדלקת את עצמי בדברים החזקים האלה. אז זה בעצם איזושהי מערכת שתומכת בי ועוזרת לי לייצר שינוי. ולא משנה באיזה נקודה את נמצאת היום, אם את נמצאת עכשיו, אם עכשיו את נמצאת בשלבים של עזיבת עבודה כי החלטת שאת עוזבת את העבודה, או כי פיטרו אותך. את נמצאת בשלבים של הקמת עסק ואת לא יודעת מה לעשות מימינך ומשמאלך. את אחרי לידה או לקראת חופשת לידה, ואת ככה לא יודעת מה את רוצה לעשות, והאם בכלל את רוצה לחזור לעבודה, או את לקראת סיום חופשת הלידה ואת לא יודעת מה לעשות, האם אני רוצה להמשיך עם המקום הנוכחי או לעבור הלאה, ואיך עושים את זה ומה המקום הכי נכון. קודם כל, לדאוג לעצמך.
קודם כל לתדלק, קודם כל להסתכל על הדברים החזקים, להסתכל על מה שיש ולא על מה שאין. כשאני מסתכלת על היש הזה מביא איתו הרבה ישים, אוקיי? כשאני מסתכלת על המקום הנכון, על המקום המדויק שלי, כי בכל הצלחה כזו היה דיוק, אוקיי? אני גם לומדת על עצמי המון, וזה גם משהו שיכול מאוד מאוד לעזור לי בשינוי התעסוקתי, אוקיי? אז זה ההמלצה שלי להיום. עד כאן הוידאו הזה. אם אהבת את הוידאו ואת התוכן, עשי לי לייק, שתפי אותו עם חברות, את מוזמנת לכתוב בשמחה רבה תגובות מתחת לסרטון. אני אשמח, יותר מאשמח, אם תכתבי ותשאלי שאלות. אני כאן בשביל לענות ולתת מענה מכל הלב, אז את מוזמנת לנסות אותי. בנוסף, אם עדיין לא קיבלת את המדריך שלי, איך למצוא את הייעוד המקצועי הכי נכון והכי מדויק לך, ואיך להזניק את הקריירה שלך קדימה, את מוזמנת להיכנס לקישור שנמצא כאן מתחת לסרטון, ולקבל מיידית את המדריך אלייך למייל. ועד הפעם הבאה, תודה על ההקשבה ולהתראות. ביי!